שוב בוקר טוב לכם, עוד מעט צהריים טובים, מאולפן קלינטק 2012 אנחנו ממשיכים כאן ברצף השידורים, כבר יום שידורים שני ברציפות מוועידת ותערוכת קלינטק, תערוכה הבינלאומית, ועכשיו אנחנו רוצים להיכנס ביחד איתכם לעידן הרשת החכמה. מה, עוד לא נכנסתם? אז אם אתם עוד לא שם, אני חושב שבסוף הדיון הזה אולי נבין למה בעצם חייבים ללכת לשם ולמה כולם מרוויחים מהרשת החכמה. נמצאים איתי כאן באולפן קובי יהב, מנהל תוכנית הרשת החכמה בחברת החשמל, אלעד שביב, מנכ"ל האיגוד הישראלי לאנרגיה חכמה, ועמיקם לבנון מהתוכנית לקידום רעיונות טכנולוגיים של חברת החשמל, האינקובטור של כל הדברים העתידיים, אז תכף נשמע גם על זה. אבל בוא נתחיל איתך קובי, ספר לנו, בעצם למי שעדיין לא נמצא בעידן, מה זו הרשת החכמה? רשת חכמה למעשה זה מונח שאפשר לייחס אותו להרבה מאוד דברים, אבל בגדול הכוונה היא לחבר לעולם החשמל הקיים היום, כמו שאנחנו מכירים אותו, הרבה מאוד סנסורים, הרבה מאוד מערכות מחשוב, תקשורת, ובעצם להביא הרבה מאוד יכולות שכיום הן די מוגבלות. זה למשל להעביר מידע דו-כיווני בכל מיני חלקים של הרשת, לאפשר לייעל את הרשת, לאפשר לעשות התאמה של בין הביקושים ובין הייצור. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד תועלות שאנחנו יכולים להפיק מזה שאנחנו מתקדמים לכיוון רשת חכמה. תן לנו עוד דוגמאות פרקטיות, למה אני כאזרח נהנה מהרשת החכמה. טוב, למעשה, עצם זה שאנחנו יכולים לספק הרבה מאוד מידע, למעשה אנחנו מגדילים גם את האמינות של המערכת. על ידי זה שאנחנו יכולים להקנות כל מיני יכולות, למשל, של צמצום זמנים של הפרעות, אפילו מניעה של הפרעות. יש כל מיני פרויקטים שמאפשרים, למשל, תהליכים של ריפוי עצמי. זאת אומרת, עוד לפני שמתרחשת תקלה, אנחנו יכולים למנוע אותה. איתור מוקדם, הזרמת המידע וכבר תיקון. ומעבר לזה, גם עצם זה שאנחנו יכולים להתאים את הביקושים ליכולת הייצור, בסופו של דבר, מה אנחנו עושים? אנחנו מייעלים את הייצור, אנחנו יכולים להקטין פליטות מזהמים. אנחנו יכולים למעשה להוזיל בסופו של דבר את העלות הכללית לכל המשק. אלעד שביב, מה זה האיגוד הישראלי לאנרגיה חכמה? בעצם ברור לי למה חברת החשמל חייבת להיות בעידן הזה, אבל איזה עוד גורמים צריכים לחבור? זה בדיוק העניין, שיש הרבה גורמים שצריכים לחבור בשביל להקים גם רשת חכמה ומערכת שיכולה לתרום להתייעלות האנרגטית הן ברמת המדינה והן ברמת הצרכנים הסופיים. יש פה את הנושא של רגולטורים, של חברת החשמל, של יצרני חשמל של אנרגיה מתחדשת, טכנולוגיות חדשות, וברוב ארצות העולם הגיעו לתובנה שצריכים באיזשהו מקום ליצור מסגרת שבה יוכלו לשבת כל השחקנים ובעלי העניין מסביב לאיזשהו שולחן, משקיעים, ולראות איך ניתן, מה הצרכים ואיך ניתן לקדם אותם. ולכן הקמנו איגוד, שזה ארגון שהוא ללא כוונת רווח, שמאגד את בעלי העניין בתחום מתוך שתי מטרות. אחת, לקדם יישומים בתחום הזה בארץ, והדבר השני זה לקדם פיתוח של תעשייה רלוונטית. יש פה פוטנציאל ענק לתעשייה מוטת ייצוא. מה למשל? בעצם כשאתה מסתכל על כל הנושא של הרשת החכמה, זה שילוב של יכולות מחשוב ויכולות אוטומציה לתחום החשמל. המהפך שאנחנו הולכים לראות בתחום הזה מאוד דומה למה שראינו בתחום התקשורת. אם תסתכל על תחום התקשורת לפני 20-30 שנה, שהיה לך טלפון שיכולת לענות או לא לענות אליו, פחות או יותר. והמציאו את הפקס אז. ואז המציאו את הפקס, בדיוק, לעומת מה שיש היום, מובייל ואינטרנט וכולי. אנחנו צופים שתחום האנרגיה יהפוך מהפכה פחות או יותר כזאת, ולכן רוב חברות הטכנולוגיה... ולמה זה מתחבר לרשת החכמה? מתחבר לרשת החכמה כי יש שם נושאים של אוטומציה, של תקשורת, של הבטחת מידע, של ניהול מידע. כל חברות הטכנולוגיה הקיימות היום בארץ, כמעט כולן, יכולות להתפתח לכיוונים האלה. למשל, מי שלא נמצא בתחום, איך הוא יכול להתחבר? למשל בנושא של תקשורת. היום מדובר על האינטרנט של... אינטרנט of things, אינטרנט של עצמים, שהמקרר שלך יוכל לתקשר גם עם מכונת הכביסה ועם טורבינת הרוח שיש לך על הבית ועם חברת החשמל באופן אוטומטי. אז יש פה הזדמנויות של תקשורת. כמובן שבתוך הרשת עצמה, הרשת החכמה של חברת החשמל, תקשורת בין כל המערכות, כמו שהזכיר קובי, של טיפול עצמי, של השאלת עומסים ממקום למקום.
ותקשורת אומר גם תחרות בחברות התקשורת. נכון, אני באמת מתאר לעצמי, ואנחנו רואים את זה יותר ויותר, שככל שהמערכת הזאת נראית יותר אוטומטית ויותר מודולרית, יש כניסה והזדמנויות לספקי שירות נוספים להיכנס. עמיקם לבנון, תיקח אותנו קצת למעבדות ג'יימס בונד של חברת החשמל, אבל תספר לנו קצת לאן אתם הולכים, מה אתם מפתחים, אבל בבקשה קצת בראייה גם הצרכנית של האנד יוזר. בסדר, כאן דיברו על רשת החכמה של חברת החשמל, אבל רשת חכמה היא בראייה רחבה יותר, היא בעצם חיבור בין חיישנים, שהעולם רואים, אמרת ג'יימס בונד, אז כל עולם החיישנים צריכים להתחבר באיזושהי תקשורת, בסוף יש להם איזשהו אפליקציות שצריכים להשתמש במידע הזה, צריך לאגור את המידע, כל הנושא הזה צריך לעבור בצורה שהיא כמובן מאובטחת, וישראל ידועה כגוף, כמדינה שמפתחת מאמצעי אבטחה, וכולם מסתכלים עלינו מה נעשה בתחום הזה. ובסופו של דבר גם להציג את זה, אם זה לצרכנים כמו שאתה אומר, ואם זה ליצרנים, ואם זה לכל מי שמשתתף בתהליך. התוכנית לקידום רעיונות טכנולוגיים היא תוכנית של חברת החשמל, שקמה לפני כשנתיים וחצי, והחליטה לפתוח את הנושא לציבור, ולמעשה הרעיונות באים לא רק מתוך חברת החשמל, אלא מכל יזם שרוצה להציג ולהציע רעיון, כמו תוכנית החממות הטכנולוגיות שקיימת של המדען הראשי, רק שפה זה מפוקס על נושאים שקשורים לאנרגיה וחשמל. אנחנו משתפים פעולה עם משקיעים, בין אם זה קרנות הון סיכון, בין אם זה המדען הראשי, בין אם זה גופים שונים פרטיים, שמשקיעים יחד איתנו בפיתוח הרעיונות עד שלב האב טיפוס. בשלב הבא זה כבר הופך להיות, בשלב שזה כבר ממוסחר, אז עוד פעם משיקולים מסחריים, בדרך כלל צריך לגייס הרבה יותר כסף, ויש לנו חברות במגוון רחב מאוד של תחומים שקשורים לאנרגיה ולחשמל ולסמארט גריד. שמע שהעבודה שלך מעניינת. עבודה מרתקת, ואנשים מאוד מאוד נחמדים ומעניינים. גם, שוב, זה שיתוף פעולה מעניין בגלל שזה אנשים מחוץ לחברה, שוב, יזמים, משקיעים וכו', וגם אנשים בתוך חברת החשמל שלאט לאט נפתחים ורואים את כל הרעיונות הנוספים שבאים גם מהעולם החיצון. מריאב, אני רוצה שוב לחזור אליך ולהבין האם גם לרשת החכמה יש היבטים סביבתיים חשובים. כן, אחד המטרות שהרשת החכמה באה לפתור, וזה באמת אחד הדרייבים בהרבה מאוד מקומות בעולם, זה למעשה ההשפעה על הסביבה. עצם זה שאנחנו יכולים לנהל את הביקושים בצורה דינמית, ובעצם הרי מה קורה? כאשר יש לנו ביקושי C, בדרך כלל ברחבי העולם התחנות שעובדות בזמן השיא הן התחנות היותר מזהמות. ולכן עצם זה שאנחנו יכולים לנהל את הביקושים, להוריד את אותם שיאים, להימנע מהצורך מלהפעיל תחנות מזהמות, בסופו של דבר ההשפעה הסביבתית היא מאוד משמעותית, וזה באמת אחת המטרות של הרשת החכמה. תן תחזית שלך בבקשה, אפילו במבט של 3-5 שנים קדימה, בעניין הרשת החכמה ואיך היא לאט לאט תשפיע יותר ויותר על ההתנהלות בארץ. כן, אז רשת חכמה זה לא פרויקט שמתחיל עכשיו ומחר מסתיים, אלא זה למעשה מסע ארוך, שיכול לקחת גם עשרות שנים. ישנם הרבה מאוד פיתוחים טכנולוגיים, וזה כרגע רץ במקביל בכל העולם. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כרגע באותה פאזה, כמו הרבה מאוד מדינות בעולם, חלק מהטכנולוגיות מתפתחות, בהרבה מאוד מובנים אנחנו גם מתקדמים יותר ממקומות אחרים בעולם, ולמעשה מה שכרגע אנחנו עשינו בחברת חשמל ברמה הטכנולוגית, אפשר להגיד שכל הניהול של התחנות משנה, שזה חלק מאוד משמעותי משרשרת ההולכה, הוא עם אוטומציה מלאה, סיבים אופטיים, יכולות שליטה מרחוק, ולמעשה כרגע אנחנו נמצאים בשלב ההתנעה של לעבור הלאה ל-last mile מה שנקרא, לעבור לכיוון הלקוח, לעבור לכיוון מונים חכמים, וכרגע אנחנו באמצע מכרז שאנחנו בעצם מתחילים את השלב המאוד משמעותי לכיוון הצרכן. נשמע מעניין, אני כבר יוצא קצת מעודד מהשיחה הזאת, כי הרבה אנחנו שומעים באולפן הזה על חסמים, על מגבלות רגולטוריות, ויש לי תחושה שבמקביל עובדים ואנחנו נמצאים גם בחזית טכנולוגית, אתה אומר אפילו ביחס לעולם. כן, זה נכון, יש גם מודלים אובייקטיביים. אחד המודלים למשל זה מודל שנקרא Smart Grid Maturity Model, שהוא בא לבחון את הבגרות של חברה מסוימת במוכנות לכיוון רשת חכמה. עכשיו, מכיוון שזה מסע ארוך, אז כמובן אין חברה אחת בעולם שנמצאת ב-level העליון,
אבל אנחנו במבחנים השוואתיים, אנחנו נמצאים במקום טוב ביחס להרבה מאוד חברות בעולם. גאווה ישראלית. תודה רבה לכם רבותיי על הדיון המעניין הזה. אם כך כבר דיברנו הבוקר על אנרגיה סולארית מהשמש, על גז טבעי, על חשמל. הדיון הבא שלנו כאן באולפן קלינטק 2012 יהיה בנושא המים. אנחנו עוד מעט חוזרים. תודה.